הסבר קצר על איך עורכים טקסט בעורך הדפים של פייסדיז. נכנסתי לעורך הדפים, בחרתי את הטקסט מצד ימין שאותו אני ארצה לערוך. כמו שאמרנו, מצד שמאל יש את התבנית, מצד ימין את העורך עצמו. ספציפית פה בחרתי טקסט מתחת לכותרת אחת ואני מתחיל לערוך. אני יכול לכתוב גם בעברית וגם באנגלית. אני כותב מה שאני רוצה, ועל מנת לשמור אני לוחץ על כפתור שמור, או שאני לוחץ על Enter במקלדת. אני יכול ליישר את הטקסט לשמאל, אני יכול ליישר אותו למרכז, ואני יכול ליישר אותו ימינה. יש לי אפשרות של הדגשת טקסט בקו תחתון בעזרת האות U. יש לי אפשרות להדגשה של טקסט נטוי בעזרת האות I. ויש לי אפשרות של הדגשת טקסט, הדגשה חזקה, שזה בולד. זה אתם מכירים בטח מעורכי טקסט אחרים. מאוד פשוט. אני אלחץ על האות A, וכך אני בעצם ישנה את הצבע של הטקסט אחרי שסימנתי אותו. שוב, אני מסמן את הטקסט, לוחץ על האות A, ו... בוחר את הצבע שאותו אני רוצה עבור הטקסט. זה היה שינוי צבע. עכשיו אני אבחר את הטקסט ואני אשנה לו את משפחת הפונטים שלו. בעצם אני יכול לשנות את הסטיילינג של הפונט. אוקיי? מצד ימין יש לי גם בחירת גודל הפונט. אני יכול לשנות את הגודל של הפונט. שוב, אני מסמן ומשנה, מסמן ומשנה, מאוד מאוד פשוט. עכשיו אני יכול להדגיש את הפונט גם כהדגשת מרקר. מה אני עושה? אני מסמן שוב את הטקסט שאני רוצה להדגיש, או את הנקודה, את החלק בטקסט שבו אני רוצה להדגיש, מסמן אותו, לוחץ על הכפתור AB ובוחר את הצבע. שאותו אני רוצה לסמן. מאוד מאוד פשוט. עכשיו אני רוצה להוסיף קישור, שחלק מהטקסט יפנה את מי שנכנס לי לדף בלחיצה לאתר חיצוני, לאתר שלי או לכל אתר אחר. אז אני מסמן את הטקסט, אני לוחץ על הכפתור של השרשרת, insert/edit link, לוחץ עליו עם העכבר לחיצה שמאלית, ופה אני ממלא את השדות. שדה הראשון אני ממלא את האתר שאליו אני רוצה להפנות את מי שלוחץ על הקישור. אז אני אכתוב את שם האתר שלי, או את האתר שאליו אני רוצה להפנות. Target, אני אבקש ממנו Open Link in a New Window, זאת אומרת, פתח חלון חדש בעת לחיצה, ואני כותב לעצמי שזה קישור לפייסדיז. כל אחד שיכתוב בעצם למה הוא מקשר את זה. זה הכל, הוספנו קישור. עורך הטקסט הוא מאוד פשוט, מאוד קל וכיף. שחקו איתו קצת. תודה רבה.